מוריי ורבותיי, בגויים אין תורה, שיבוש התורה בגלות, מדע ותורה ומשנת הרב קוק. מורנו הרב דוב ליאור שליטה כבר נגע בחלק מהנקודות החשובות שברצוני לדבר עליהן, אבל אנחנו נצמד לדף המקורות שלפניכם, לכן כדאי שלכל אחד יהיה דף מקורות. ובמקורות האלה אנחנו נראה גם כמה מן הדברים שהזכיר הרב ליאור בעל פה, בלי לפרט, בלי לראות את המקורות עצמם. וכך גם נראה מקורות נוספים, וגם נרחיב מעבר לצד הטכני של גודלם של הזיתים וכו'. אם כן, נפתח בכך שנאמר ונבהיר שזיתים אינם פרי שקיים בכל מקום בעולם. אנחנו פה בארץ ישראל רגילים לראות זיתים, משום שזה אחד המקומות היותר טבעיים והיותר מקוריים לצי הזית בכל העולם. תכף נפרט את העניין. אבל צריך לדעת שברוב העולם, ברוב רובו של העולם, אין זיתים. זו מציאות. בזה אין מקום לוויכוח. ולא רק כפי שהרב ליאור אמר בצדק רב, שבאשכנזה וצרפת, כפי שתכף נראה בפירוט, אין זיתים. גם במקומות הרבה יותר קרובים לארץ ישראל אין זיתים. קודם כל צריכים לדעת אם כן, איפה ישנם זיתים. אז דבר ראשון במקורות, בדף המקורות שלפניכם, באלף מספר אחת, עץ הזית מצוי באגם הים התיכון, ופה אני מצטט משפט אחד מתוך ויקיפדיה ערך זית, ושם נאמר, מקורו של עץ הזית הוא במזרח התיכון, בארץ ישראל ודרום סוריה, שם הוא תורבת לפני כ-6,000 שנים, כיום עץ הזית נפוץ במיוחד, במטעים ביוון, איטליה וספרד, שנחשבות ליצרניות שמן הזית הגדולות בעולם. עד כאן. אפשר לסכם את הנקודה הזו, כדי שלא נתמהמה בנקודה הזו. אפשר לומר בפשטות, עץ הזית מצוי מזה אלפי שנים בכל אגן הים התיכון. זאת אומרת, ממזרח אגן ים התיכון, שזה ארץ ישראל וסוריה, ועד מערבה של הים התיכון עד ספרד, וכן בצפון אפריקה. ראוי לדעת, וכדאי מאוד גם כבר בשלב זה לציין, שספרד היא הארץ מרובת הזיתים ביותר בעולם. כלומר, היא אלופת העולם בייצור זיתים, ייצור שמן זית וכולי, היא ארץ משופעת זיתים. ובהמשך תבינו את החשיבות של העובדה הפשוטה הזו. כמובן גם בארץ ישראל יש לנו ריבוי של זיתים, ברוך השם, וכולנו מכירים את הזית. משום שבבל היא גם כן באופן כללי אפשר לומר שייך למזרח התיכון, יש כאלה ש היו מניחים שבוודאי בבבל יש גם כן זיתים, ויהודי בבל היו רואים זיתים בכל יום. המציאות היא לא כך. לפניכם, מספר 2, אני מצטט תוך דברי ההיסטוריון היווני הידוע הרודוטוס, שחי בערך בתקופתו של עזרא הסופר, והוא כותב בספר הראשון, פסקה 193, וכך לשונו, מתורגם מן היוונית כמובן, הוא מדבר פה על בבל ועל הפוריות של אדמת בבל. והוא כותב כך, בין כל הארצות אשר אנו מכירים, הארץ הזאת, דהיינו בבל, היא הטובה ביותר להוציא את פרי דמטר. פרי דמטר הכוונה הוא אל התבואה, אל השדה של היוונים. כלומר, להוציא תבואה מן האדמה. כלומר, הוא מדגיש בדבריו שם, מי שירצה יעיין במקור, ש פוריות האדמה ותפוקת התבואה מתוך האדמה בבבל גדולה וטובה מכל הארצות שהיו ידועות לו. ואז הוא ממשיך, כי עצים אחרים
אינה מוכשרה לגדל כלל, לא את התאנה ולא את הזית. כלומר, מעיד לכם פה גוי שמסיח לפי תומו, שבבבל ובאזור אין זיתים. ולכן הוא ממשיך, אין להם שמן זית, רק את אשר יעשו מהשומשום, מה שנקרא בפי העם היום סומסום. ואז הוא כמובן מזכיר שיש גם דקלים, זה בוודאי יש בבבל, הרבה דקלים, הרבה תמרים וכו', אבל זה לא ענייננו. כלומר, יש לדעת שגם באזור המזרח התיכון הרחב יותר, במרחב הרחב של המזרח התיכון, לא בכל מקום היו זיתים. ואנחנו יודעים בוודאות שבבבל לא היו זיתים. ואנחנו גם לא חייבים להסתמך אך ורק על דבריו של הרודוטוס. גם במקורות שלנו, בתורה שבעל פה, הדבר מפורש. וזה לפניכם במספר 3, במסכת שבת במשנה נאמר, וחכמים מתירים בכל השמנים, בשמן שומשמין, בשמן אגוזים, בשמן צנונות, בשמן דגים, בשמן פקועות, ביתרן ובנפט. רבי טרפון אומר, אין מדליקים אלא בשמן זית בלבד. רבי טרפון מחמיר, הוא אומר שיש להדליק נר שבת אך ורק בשמן זית. בארץ ישראל, נכון שאמת הדבר ששמן זית יקר יותר משמנים או דלקים מסוגים אחרים, חלק מהם לפחות יותר זולים, אבל יש מקומות שאין בכלל שמן זית, וזה מה שמבואר בתוספתא שם, ומובא גם בתמוד הבבלי, מסכת שבת, דווקא וב, רבי טרפון אומר, אין מדליקים אין בשמן זית בלבד, עמד רבי יוחנן בן נורי על רגליו ואמר, מה יעשו אנשי בבל שאין להם אלא שמן שום שמין? מה יעשו אנשי מדי שאין להם אלא שמן אגוזים בלבד? מה יעשו אנשי אלכסנדריה שאין להם אלא שמן צנונות? ודרך אגב, מפה אנחנו רואים שלא היו בכלל, לא שלא היה כלל וכלל שמן זית באלכסנדריה, זה לא סביר, זה לא רחוק מארץ ישראל, אבל הכוונה היא בוודאי, כמו שמפרש הגאון הרב שאול ליבמן ז"ל בתוספת הכפשוטה, ששמן זית היה פחות מצוי, יקר מאוד ביחס לשמנים אחרים, ולכן אי אפשר להטיל דבר כזה על האוכלוסייה הרחבה. ולכן מסכם רבי יוחנן בן נורי ואומר, אין לך אלא מה שאמרו. כלומר, הנה מקום מפורש שבבבל אין שמן זית מצוי. ולמה אין שמן זית מצוי? מי שיש לו זיתים יכול בקלות להפיק שמן זית. זה דבר פשוט, לוקחים זיתים, עוצרים ומקבלים שמן. אלא ברור הדבר, מי שמתקשה להגיע לשמן זית, כשם שאנחנו גם רואים במקומות אחרים לגבי יין, שיין היה יקר המציאות בבבל, מאותה סיבה כמובן, שאין גפנים בבבל. לכן הייתה בעיה להשיג יין, להשיג שמן בבבל. זה מקור אחד מתוך מקורותינו. יש מקור נוסף שציטטתי פה, מספר 4, במשנה, מסכת נדרים, כתוב הנודר מן היין, מותר ביין תפוחים. הנודר מן השמן, מותר בשמן שומשמין. למה מותר בשמן שומשמין? זה מתבאר תכף. בתמוד הבבלי בברייתא נאמר, הנודר מן השמן בארץ ישראל, מותר בשמן שומשמין, ואסור בשמן זית. מדוע? משום שהוא אמר שמן, הוא התכוון לסתם שמן המצוי והרגיל שבני אדם אוכלים ומשתמשים בו על שולחנם, וזה בארץ ישראל, שמן זית כמובן, ולכן, ולא שמן שומשמין, שנחשב פחות בהרבה משמן זית. אבל ההפך הוא נכון בבבל. בבבל אסור בשמן שומשמין, משום שזה השמן המצוי הרגיל, ומותר בשמן זית כי הוא לא הרגיל, ולכן הוא בוודאי התכוון למצב המצוי, למצב הרגיל. הקדמתי ואמרתי את הדברים האלה בקשר לבבל, למרות שאין לו שום קשר ישירות לנושא של הנפח של הזית והשיעור שלה כזית, כדי קודם כל לשבר את האוזן, או כפי שרובנו נוהגים לומר, אבל ספק אם זה נכון, לסבר את האוזן, שהזית זה דבר מצוי וקיים בכל המקומות. זה פשוט לא כך. גם בבבל, כנראה, רוב היהודים, כולל החכמים, ראו זיתים אולי לעתים רחוקות, לכל היותר. עכשיו, אם נרחיק נדוד מבבל, במזרחה, צפון מזרחה של ארץ ישראל, אבל יחסית, בכל אופן, קרוב לארץ ישראל, הרבה יותר מאשכנז, מצרפת למשל,
אם נרחיק לשם, אנחנו צריכים לדעת באופן פשוט, ונוכיח את הדברים, לא רק בתור הנחה, גם ההנחה היא נכונה, וגם היה אפשר להסתמך על ההנחה ושכל ישר, אבל אפשר גם להוכיח את הדברים, כפי שתכף נראה, שבארצות אשכנז אין, וגם היום, לא היו ואינם, גם היום אין עצי זית, אין זיתים. היום, שדרכי המסחר פתוחות, ויש מסחר בינלאומי וכו' וכו', אז אפשר בפרנקפורט שבגרמניה לקנות זיתים במרכול, אין ספק. אבל זה לא גדל בגרמניה. לפני 800 שנים, לפני 900 שנים, 1000 שנים וכו', לא היו בפרנקפורט זיתים. על זה אין שום מקום לוויכוח, ותכף נראה את הדברים בפנים. ממילא אנחנו צריכים אם כך לצאת מנקודת הנחה שכאשר חכמי אשכנז, בעלי התוספות וכולי, דנו בשאלה הזו מהו שיעור של כזית, אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, דבר מאוד מאוד פשוט, אבל דבר שלא ניתן להכיש, שהם לא ראו זיתים, הם לא ידעו, ואני מדגיש שוב, אני חוזר ואומר, הם לא ידעו על מה מדובר. הם לא ראו זיתים, ותכף נראה את הדברים שחור על גבי לבן. הם לא ראו זיתים. כאשר רבנו יצחק הזקן בעל התוספות, שרב ליאור שליטה הזכיר בדבריו, דן בשאלה מהו שיעורו של הזית, או בעצם יותר נכון, הוא בא ליישב סתירה בין שתי גמרות, צריך לדעת את האמת. רבנו יצחק בעל התוספות, וכך גם רבנו תם, וגם עוד רבים מחכמי אשכנז בצרפת, כפי שתכף נראה, לא ראו זיתים מימיהם. הם עסקו בדבר היפותטי. הם ידעו שיש דבר כזה בעולם, אבל הם לא ידעו מה שיעורו, מה גודלו. ידעו, על פי הגמרות שתכף נראה בסקירה מהירה, שהזית חייב להיות קטן מגרוגרת. גרוגרת, למי שלא יודע, זאת תאנה מיובשת, דרוסה, כפי שאנחנו קוראים היום בכל החנויות. והם ידעו שהיא חייבת להיות, ידעו שגרוגרת קטנה מביצה, אז מראה לזה הרבה פחות מביצה. אבל מה בדיוק שיעורו, הם לא יודעים. אם תסתכלו בבקשה במקורות, באות ב', לא היו זיתים לעיני חכמי אשכנז, נתחיל בכך מספר אחת שבתמוד הבבלי, כפי שכבר הוזכר, נאמר, שיעורו חכמים שאין בית הבליעה מחזיק יותר מביצת תרנגולת. מה שבוודאי נכון, וגם תירוץ והסבר לכך שמענו מפי הרב ליאור, ולא נחזור לדברים. שככל הנראה הכוונה למה מה שאדם בינוני יכול לדחוב לתוך פיו, אם הוא מתאמץ מעט. אני גם חייב פה להוסיף עוד דבר, בנוגע לביצים, כיוון שזה נוגע באופן עקיף לנושא שלנו. הרב ליאור גם הזכיר שהביצים, אם כבר לא קטנו אלא גדלו, וזה בוודאי נכון, אני יכול לספר לכם, מניסיוני האישי, לפני כ-25 שנים, ביקשתי מכמה מתלמידיי להביא לי ביצים של תרנגולות שחורות מתפוח. וכבר תפוח, הכרתי כמה אנשים, היו להם תרנגולות שחורות ערביות במרכאות, כלומר לא האירופאיות, הלבנות, הגדולות, שמטילות את הביצים שאנחנו אוכלים וקונים במקולת, שהנפח הממוצע של ביצה כזו בימינו היא כ-60 סמ"ק, ביקשתי מהם להביא לי כמה דוגמאות של ביצים, של תרנגולות ערביות במרכאות. כלומר, מזרח תיכוניות שחורות, קטנות, צנומות כאלה, אף אחד לא דואג לנו יותר מדי, כפי שהיה בעבר, בדורות שקדמו לנו. הביאו לי ומדדתי. אני יכול לומר לכם שהממוצע של אותם ביצים היה 40 סמ"ק, אפילו מעט פחות, 39 סמ"ק. ואני יכול גם לומר לכם יותר מכך, שעל פי מה שנאמר בתלמוד, שרבי דיבר על כלי מסוים שהוא ידע שאמור להיות בו שיעור מסוים, נפח מסוים של ביצים, 200 ומשהו ביצים, ואנחנו יודעים בדיוק על איזה כלי מדובר, כי מדובר בכלי שהיה מצוי בעולם הרומי, ואותו כלי יש לנו היום עשרות דוגמאות מהכלי הזה, מברזל, והוא לא נשחק ולא משתנה, יש לנו אותם כלים ואנחנו יודעים בדיוק מה הנפח שלהם, מי שימדוד את אותו כלי ויחלק את זה במספר הביצים שרבי דיבר עליהם, יגיע למסקנה מאוד פשוטה שהביצים בימיו של רבי היו 39.6 סמ"ק בדיוק.
זה בדיוק תואם את מה שאני הקטן מדדתי במו ידיי לפני 25 שנה. כלומר, אין שום ספק בעולם שגם כאשר חז"ל אמרו שם במסכת יומא ששאירו חכמים שאין בית הבליעה מחזיק אלא ביצה תרנגולת, מדובר בביצה קטנה משמעותית מהביצים שאנחנו רואים בימינו. ואז כבר גם אפשר להבין איך אפשר להכניס נפח שכזה, מאכל בנפח שכזה לפה, או אפילו לבלוע אולי בדוחק וכו'. בוודאי ובוודאי שאדם בימינו שינסה, כנראה שבשעה שנטרפה עליו דעתו, לבלוע ביצה תרנגולת של ימינו נפח של 60 סמ"ק בבת אחת, אין ספק שהוא יגיע ישר לבית החולים, לחדר מיון. זה ממש סכנת נפשות, אי אפשר לעשות את זה. אם לא לבית הכפרות, כן. בבית מספר 2, המקור השני שהוזכר בין הראשונים ושהתוספות עסקו בו, שם נאמר, כפי שהרב ליאור גם הזכיר, שירו חכמים שאין בית הבליעה מחזיק יותר משני זיתים. אגב, זה מציאותי מאוד, זה נכון, בהחלט מתאים למציאות שאנחנו מכירים. השאלה הייתה בפני התוספות, איך ליישב את שתי הגמרות האלה. אז שמענו כבר מהו התירוץ הנכון בענייננו, גם הרבה נותן דרך אגב, הציע תירוץ וגם הצלח הציע תירוץ, לא נעריך בכך, אבל בוודאי שיש אפשרות לתרץ ולהסביר את הנקודות הללו, אבל כפי שרב ליאור אמר גם, אי אפשר להחיש את המציאות. אין המת יכול להחיש את החי. אנחנו הרי, אלה אנחנו הרואים את הזיתים ולא בעלי התוספות, כפי שתכף נראה. אותם חכמי אשכנז וצרפת שלא ראו זיתים מימיהם, ידעו על עוד מקור, כמובן, מסכת עירובין, שם מדובר על שיעור של עירוב, ומבואה במשנה שם, אני קורא מספר 3, כמה הוא שיעורו של העירוב, מזון שתי סעודות. כמה זה שתי סעודות? לפי רבי יוחנן בן ברוקה, מכיכר בפונדיון מארבע סעין בסלע, רבי שמעון משתי ידות לכיכר ומשלוש לקו. בלי להאריך עכשיו בהסברים ובמונחים, נעשה את זה מאוד פשוט וקצר. ולכן בעמוד 7 שלפניכם, קו הוא, שיעור הקו הוא 24 ביצים. וזה מוסכם על כולם. לפי רבי יוחנן בן ברוקה, שתי סעודות פירושו כיכר של רבע קו, דהיינו 6 ביצים. וזה באמת מה שהרמב״ם למשל פוסק, הלכה למעשה, ששיעור של עירוב חצירות למרובים, דהיינו מי שקהל גדול, מספיק לחם בשיעור 6 ביצים, שזה 18 גרוגרות, אומר הרמב״ם, דהיינו, החישוב אם כן הוא 3 גרוגרות לביצה. לפי שיטתו של רבי שמעון, השיעור קטן באופן ניכר, אפשר לומר, לפי שיטתו, שתי סעודות הם שני שלישים של כיכר לחם שנבחו שליש קו, ואז באופן פשוט אנחנו עושים חשבון שליש כפול שני שליש, אנחנו מגיעים למסקנה של שתי תשעיות של הקו, דהיינו 5 ביצים ושליש ביצה. והתוספות עסקו בשאלה הזו, וגם השוו את זה למה שנאמר במסכת עירובין, וזה במספר 4 שלפניכם, דף פ, ששם נאמר ששתי סעודות הן 18 גרוגרות. לפי זה יוצא, שלפי רבי יוחנן בן ברוקה, גרוגרת זה שליש ביצה, ולפי רבי שמעון זה 0.296 ביצה. כלומר, משמעותית פחות משליש ביצה. והיו גם כאלה, דרך אגב, שרצו לטעון שהרמב״ם סובר שכזית הוא שליש של ביצה. מדוע? משום שאם הם ראו שהרמב״ם פסק כשיטת רבי יוחנן בן ברוקה ש-18 גרוגרות שוות 6 ביצים, והיה ברור להם שכזית פחות, אבל לא ידעו בדיוק כמה פחות, אבל פחות מגרוגרת, אבל בואו נניח שזה מעט פחות, אז יוצא שהרמב״ם סובר שכזית הוא מעט פחות משליש ביצה. ככה מופיע בחלק מהפוסקים. שוב, דבר שבנוי, מגדל שפורח באוויר, הרמב״ם לא אומר דבר כזה בשום מקום. ברור שכזית הוא פחות מגרוגרת, אין ספק. השאלה כמה פחות, וזה תכף נראה בהמשך. המקור לכך שכל הראשונים מזכירים, או לפחות חכמי אשכנז שעסקו בשאלה הזו, כפי שתכף נאמר ונסביר, חכמי ספרד בכלל לא עסקו בשאלה הזו,
המקור שבו נאמר, וזה מספר 5, שזית הוא קטן מגורגרת, זה במשנה, מסכת שבת פרק יוד, שם נאמר, המצניע לזרע הוא דוגמה לרפואה, הוציאו בשבת, חייב בכל שהוא. והתלמוד שואל, למה רבי מאיר, שהיה צריך לומר שאם הוציא חיטה אחת לזריעה הוא חייב, הרי כתוב במשנה כלשהו, אז למה צריך להסביר ולהעריך? שאומר התלמוד, פשיטה, כלשהו תנן. מה עוד התמה כלשהו? להפוקה מגרוגרת, ולעולם הדיקה כזית. אולי היינו חושבים שבאמת מספיק, לא צריך גרוגרת, כמו בחלק מהדברים האחרים שהוזכרו שם, אבל צריך לפחות שיהיו כזית, כמו בהרבה דברים בתורה, שצריך מינימום של הוצאה, שיהיה שיהיו כזית. אומר רבי, אז אומר התלמוד, לא, מספיק אפילו כלשהו, אפילו חיטה אחת. מזה רואים בבירור שכזית הוא פחות מגורגרת, אבל לא נאמר בתלמוד, בסוגיה הזו, כמה קטן הזית מהגורגרת. ולכן אי אפשר לטעון בשום פנים ואופן שהזית הוא מעט פחות. אשמח מה אתה אומר מעט פחות, אולי הרבה פחות. ברור שהוא פחות, כפי שכולנו יודעים. אבל אצל התוספות, ושאר חכמי אשכנז גם בדורות האחרונים, שלא ראו זיתים, היו חייבים לתפוס את הדברים לחומרה, ולומר, אנחנו יכולים לתחום את הדבר פחות או יותר, ולומר, זה לא יותר מגרוגרת, אבל זה בוודאי פחות, אבל כמה פחות לא ברור, אז בואו נאמר שזה מעט פחות מגרוגרת. כמובן שזה דבר שיאמר אך ורק אדם שאין לפניו את הזית. הרי למה הדבר דומה? צריך להסביר את הדבר. אם אני אומר לילד בן 10 למשל, לך בבקשה לחנות, תקנה בשבילי כדור בגודל תפוז. אז כל ילד נורמלי שיודע מה זה תפוז, ילך ויקנה ויחזור עם כדור בגודל תפוז. אבל אם במקרה מדובר בילד שלא ראה תפוז מעניו, מה יאמר לי אותו ילד? יאמר, אני מוכן בהחלט לקנות את הכדור, אבל אני לא יודע מה זה תפוז, תסביר לי מה זה תפוז. אז אני אומר לו, תראה, אתה מכיר אולי אשקולית? הוא אומר לי, כן, אשקולית אני ראיתי. אז אני אומר לו, אני רוצה כדור שהוא בערך שני שליש של אשקולית. זה אתה מבין? הוא אומר, כן, זה אני יכול להבין, אני אביא לך. כך בדיוק צריך להבין, התאמצו והשתדלו מאוד חכמי אשכנז בצרפת בימי הביניים, וגם בדורות מאוחרים יותר, גם בדורות האחרונים כמו המגן אברהם שעוסק בסוגיה הזו, גם לא ראה זית, צריך לדעת את זה. הוא לא ראה זית, פשוטו כמשמעו. הם עסקו בדברים שהם לא ראו ביניהם מעולם. אני יכול לספר לכם עוד דבר, אולי נדחה את זה לעוד כמה רגעים, ואז אני אוסיף לכם סיפור יותר אישי. בשולחן ערוך, זה מספר 6 לפניכם, נאמר שיעור כזית יש שומרים דהווה כחצי ביצה. הבית יוסף בעצמו מזכיר את המקור לדבריו, שהוא בתוספות בחולין דף קוף ג'. ואני ציינתי פה בדף שלפניכם. אין ספק שהבית... למה לא התחשב המציאות של ימיו ולהלך למה שהוא אומר לה את הספרות? שאלה טובה מאוד, אני לא אוכל להעריך בכך כרגע. אני יכול להשיב לך כרגע דבר כזה, שבהלכות עירובין הוא לא פוסק כך. הוא עצמו, הבית יוסף, לא פוסק כך. כלומר, הוא כנראה, וככה מפרשים הרבה מהאחרונים, הוא רק מזכיר את זה פה דרך אגב, דע לך, יש מי שאומר כך, אבל הוא בפועל פוסק במקום אחר, שיעור יותר קטן, אם כי גם כן לא מגדיר את זה באופן הכי מדויק. אז כפי שאמרנו, הבית יוסף מזכיר שמקורו במסכת חולין בתוספות שם. מי שיעיין בתוספות במקום, יראה שהתוספות באמת אינם אומרים את המשפט הידוע הזה כביכול שהתוספות אמרו. הם לא אומרים ששיעור כזית הוא כחצי ביצה. זה לא מה שנאמר שם. מה שנאמר שם הוא, וזה מה שציינתי כאן בדף שלפניכם, הם מציינים שברור להם שביצה גדולה מגרוגרת, וגרוגרת גדולה מכזית, על פי הגמרות שראינו ושהזכרנו, ושניתן לבנוע שני זיתים. זה הכל על פי הסוגיות שראינו, לא על פי ראייה או היכרות עם המציאות, אבל הם לא קבעו שיעור לכזית, זו המציאות, לא כתוב שם דבר כזה. אלא מה, ניתן להבין
מהצלבת אותן שני גמרות ידועות, שבמקום אחד כתוב שבית הבליעה מחזיק ביצת תרנגולת, ובמקום אחר נאמר שני זיתים, אפשר על ידי הצלבה להגיע למסקנה היפותטית שכזית הוא כחצי ביצה. אבל האמת היא שהתוספות אינן כותבים בשום מקום, ואני תכף הוכיח לכם את זה, בשום מקום לא נאמר במפורש בדברי התוספות שאנחנו קובעים לכם ששיעור כזית הוא כך וכך, לא חצי ביצה ולא שליש ביצה ולא שום שיעור אחר. הם לא אומרים בפירוש מה שיעורו של הזית, הם רק מדברים באופן גס, באופן כללי, שברור לנו שזה פחות מזה ויותר מזה. ומה הראיה לכך שהתוספות לא כתבו דבר כזה? ראיה אחת, אני מביא לכם מספר 7, זה מים של שלמה, המהרש"ל. במסכת חולין פרק ג' הוא כותב, ואני מצטט, שהרי קבלה בידינו מבעלי התוספות שזית הוא שיעור חצי ביצה תרנגולת. הדיוק פשוט שאני מדייק הוא שלא היה כותב המהרש"ל קבלה בידינו אילו הדבר היה כתוב בתוספות. על דבר שכתוב לא אומרים קבלה בידינו, אומרים התוספות כתבו כך וכך במקום פלוני, דף פלוני. ככה דרכו של המהרש"ל בכל מקום. אם הוא אומר כאן קבלה בידינו, הכוונה היא שזו הייתה מין קבלה בעל פה, מסורת שהוא שמע, באמת, מתוך הצלבת אותן שתי גמרות, אבל אין פה קביעה מפורשת בשום מקום. וכעת במספר 8, אנחנו נראה מקור שמוכיח שחור על גבי לבן, את מה שכבר הוזכר כאן על ידי הרב ליאור, ומה שאני כאן הזכרתי כבר כמה וכמה פעמים. עכשיו צריך להביא ראיה, הוכחה, לטענה הזו, האם חכמי אשכנז וצרפת אכן ראו זיתים? אנחנו מדברים בעיקר כרגע בימי הביניים, בדורות הראשונים. ודברי הראב"ה, מסכת ברכות סימן קוף זין, שם מדובר על השיעור שהאדם אוכל ומתחייד בברכה אחרונה, והוא כותב שם הראב"ה כך, וכל היכה שצריך כזית, צריך שיהיה מאכל בהרווחה, כלומר שיהיה כמות נכבדה. למה? כי האם זית הוא באמת כמות כזו? לא. אלא לפי שאין אנו בקיאים בשיעור זית, כדי שלא תהיה ברכה לבטלה. הרי לנו מפורש, רבותיי, שהראב"ה מגדולי אשכנז, שכל חכמי אשכנז שבאו אחריו מצטטים את דבריו בשם הראב"ה או אבי העזרי, מצוטט רבות בטור, ובראש מביא הרבה פעמים מדבריו, לפעמים בשמו, הרבה פעמים שלא בשמו, הראב"ה מגדולי חכמי אשכנז אומר לכם מפורשות, אנחנו לא יודעים זית מהו, פשוט וחלק. ויש הוכחה נוספת גם כן מאותה תקופה וגם מאותו אזור. חכם אחר ששמו לא ידוע לנו, זה מובא לכם בפניכם במקור מספר 9, זה כתב יד שפורסם על ידי הרב שלמה שפיצר, כפי שכתוב כאן במוריה בשנת תש"ח, וזה מבוסס, זה תוספת או הערה על דברי המרדכי בסוף מסכת פסחים. שם אומר המרדכי כך, ידוע שהלל הזקן היה סובר שצריך לאכול את המצה והמרור והפסח ביחד, וצריך לאכול מכל אחד כזית. השואל המרדכי, שהוא גם כן הניח מתוך אי ידיעת המציאות, הוא כמו ריבה לתוספות, שכזית הוא כחצי ביצה, והרי במקום אחר למדנו, כפי שאמרנו, שבית הבליעה מחזיק רק כביצה. אז אם כן, כיצד אכל הלל שלושה כזיתים, דהיינו ביצה וחצי בבליעה אחת, כיצד הדבר ייתכן? אז הוא כתב את הדברים האלה, אני מצטט עכשיו, אפשר לראות את הדברים גם במרדכי, אבל פה זה מובא מתוך כתב היד, שהוא מזכיר את דברי המרדכי ואז הוא מיישב. כורחן בבת אחת ואוכלן, פירוש כזית מצה, חרוסת ומרור, ושיעור כזית חצי ביצה וקשיה, כך שואל המרדכי, האח מחזיק בית הבליעה כל כך, האמרינן שיעור בית הבליעה כביצה, ולא כביצה וחצי, הרי אם אתה מניח שכזית הוא חצי ביצה, אז יוצא שיש פה ביצה וחצי. מתרץ המרדכי ויש לומר, כשהאוכל מרוסק, מחזיק יותר מכביצה. התירוץ הזה מופיע בתוספות, שיש להבחין בין אוכל שהוא מוצק יותר לבין אוכל שהוא מרוסק לחלוטין.
גם כן תירוץ אפשרי, אבל כמובן אין לנו זקוקים כלל וכלל לתירוצים מהסוג הזה, כפי שאותו חכם אלמוני שבא מאשכנז לארץ ישראל, הוא כותב, ולי הכותב אינו קשה, כי ראיתי זיתים בארץ ישראל ובירושלים, אפילו שישה אינם גדולים כבצע. הנה אנחנו מוצאים, פעם ראשונה מפי חכם אשכנזי, פעם ראשונה שאנחנו מוצאים, חכם אשכנזי אומר, שיעור די ברור, די מדויק לשיעור כזית. הוא אומר, יש יותר משישה זיתים בבצע. אם תעשו חשבון פשוט, בהנחה שנניח שבצע זה 36 סמ"ק, כדי לעשות חשבון עגול. לפני כן דיברנו על 39 סמ"ק, 40 סמ"ק, נניח לרגע 36 סמ"ק, אז שישית זה 6 סמ"ק, מה שתואם בדיוק את המצות של ימינו. אם נאמר טיפה פחות, אז 7 סמ"ק, 6.5, אין זה משנה. העיקרון הוא ברור, שמי שלא ראה, יש לו קושיה. מי שראה זיתים, כל הקושיות נעלמות. נעבור לדף 8. בעמוד 8, ג', היו זיתים לפני חכמי ספרד וצפון אפריקה. אנחנו כבר שמענו מפי הרב ליאור, שאמר בצדק רב, שחכמי ספרד לא היו להם ספקות, ועל כן לא דנו בכלל בנושא של כזית, שיעור של כזית, ולא התעסקו בסתירות כביכול בין הגמרות, מהסיבה הפשוטה שראו זיתים. כפי שאנחנו יודעים, כפי שהזכרנו, שהיום בספרד יש יותר עצי זית, יותר זיתים ויותר שמן מאשר בכל מקום בעולם. ולכן, דבר שהוא פשוט, לא כותבים אותו, כמו שהרב ליאור גם הזכיר מדברי הרמב״ם, בפירוש המשנה. דבר שידוע, מפורסם, לא צריך לכתוב. זית זה דבר שרואים אותו בשוק, בבית, בכל מקום. ומכל מקום, למרות שזה דבר פשוט, יש שניים מחכמי ספרד שדרך אגב, לא מתוך כוונה לברר את הנושא של שיעור כזית, אלא דרך אגב הזכירו ואמרו דברים מפורשים בקשר לשיעור של הזית. הרשב"א בתורת הבית, משמרת הבית, כותב כך, שהרי יש בחתיכה, כוונה שם לחתיכה של בשר, 10 רביעיות, שהן 15 ביצים, שהן הרבה מ-60 זיתים. חשבון פשוט, 15 ביצים נחלק ל-60 זיתים, יוצא אם כן רבע ביצה, אבל הוא אומר הרבה יותר. כמה בדיוק הרבה, אינני יודע לומר, אבל ברור שזה, למען האמת, הרבה יותר מרבע, אבל בוודאי ובוודאי שזה פחות מרביעית של ביצה. שוב, אם ניקח אפילו ביצה של ימינו, של 60 סמ"ק, אז רבע מ-60 סמ"ק, כמה הוא? 15 סמ"ק, נכון? והרשב"א אומר שזה עוד פחות מכך. כלומר, הכי גדול שאם היינו דנים בכלל על ביצים של ימינו, לפי התיאור הזה של הרשב"א, היינו מגיעים למשהו כמו 13 סמ"ק, 14 סמ"ק. האמת היא שגם זה מוגזם בהרבה, אבל כפי שתכף נראה. אבל מעבר לכך אין בכלל מה לדבר. אם נדבר על ביצים, כפי שבאמת, בלי ספק, הרשב"א ראה בימיו, ביצים בסביבות 40 סמ"ק, אז רבע מכך זה 10 סמ"ק, וקצת פחות מזה זה בסביבות 8 סמ"ק, שזה כבר קרוב מאוד לשיעורים שאנחנו מדברים עליהם פה, והרשב"א גם דרך אגב לא בא לתאר ולדייק בהלכה הזו, הוא רק אומר זה דרך אגב. וכל כך למה? משום שהרשב"א חי בספרד כידוע, ובספרד יש הרבה זיתים, וכך גם הרתב"א שכותב בחידושיו למסכת שבת דף ע"ו, וזה מודפס בסוף ההוצאה מהדורת מוסד הרב קוק, מתוך כתב יד. הוא כותב גם כן דרך אגב לחלוטין, הוא כותב כגרגרת שיש בו כמה זיתים. בגרגרת אחת יש כמה זיתים, מה שגם נכון ותואם את המציאות, בפרט אם מדובר בזנים היותר קטנים. ואם כן, אם אמרנו שגרגרת הוא שליש ביצה או אפילו משמעותית פחות משליש ביצה, ואומר הרתב"א שיש כמה וכמה זיתים בגרגרת אחת, אז עשו את החשבון בעצמכם כמה יצא הכזית לפי הרתב"א. וכך גם נמצא בדברי חכמי ספרד וחכמי צפון אפריקה, אף אחד מהם לא עסק בשאלה הזו. מהסיבה הפשוטה, המובנת
מאליה, והיא שלפני כולם היו זיתים, ולא היה ספק לאיש מהו שיעורו של הזית. עכשיו, לעניות דעתי, אחרי שהסברנו והראינו כמה וכמה מקורות מפורשים, המלמדים והמוכיחים, שרבים מן הפוסקים שעסקו בשאלה הזו, עסקו בדבר שלא ראו אותו מימיהם, ולא הייתה להם שום אפשרות לברר אותו באמת לאמיתו, לעומת אלה שהיו באותן ארצות, כמו ספרד או בארץ ישראל, שראו וראו ולכן ידעו היטב במה מדובר, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו אם יש משמעות, מעבר למשמעות ההלכתית, הטכנית, מהו גודל של שיעור כזית של מצה או מצווה אחרת בתורה. מה זה אומר על התורה בכללותה? יש פה שתי נקודות שאני רוצה לעמוד עליהן, ולהזכיר פה גם את דברי הרב קוק תוך כדי הדברים. קודם כל, אני מבקש מכם לחשוב לרגע, להכניס את עצמכם לנעליים של אדם, לא יהודי נאמר, אבל מבין עברית לצורך העניין, שהגיע לכאן הערב בטעות או שלא בטעות ומקשיב לדיון הזה פה. מה הוא ישאל את עצמו? מה קורה עם היהודים האלה? הם מקיימים כנס שלם, כמה וכמה מרצים, לעסוק בשאלה מהו גודלו, מהו נפחו של הזית, זה דבר שכל אחד יכול לראות ולהבין לבד, אז זה צריכים לעשות כנס. האם היהודים הם נורמליים? או במילים אחרות, האם התורה היא נורמלית? התורה שלנו, האם היא של היהודים, זה תורה נורמלית או זה דבר מטורף? אני רוצה לומר, במילים אחרות, שיש פה נזק עקיף ולא כל כך מורגש אצל רבים מאיתנו, נזק עקיף אבל ברור שנובע מתוך כל הנושא הזה. אני מתכוון לכך שבעיני רבים וטובים מעם ישראל, יהודים דתיים, שומרי תורה ומצוות, הם יהודים, אם הם גרים בארץ ישראל, או היום כמעט בכל הארצות אפשר לראות זיתים, הם יודעים מהו זית, איך הוא נראה, מה גודלו, מה הנפח שלו. אבל הם יודעים גם שבספרים מסוימים כתוב שכדי לקיים מצוות אכילת מצה, למשל צריך לאכול כמות, לא כזו, אלא כזו. במקום שיעור של כזית, שיעור של ביצה או מי יודע כמה. כמו שהרב ליאור הזכיר, הוא ראה מי שכותב שצריך לאכול מצת מכונה שלמה כדי לחשב כזית. מה אדם נורמלי אמור להסיק מתוך הדברים הללו? אין לו מנוס אלא לעשות אחת משני דברים. או להגיע למסקנה שאכן התורה היא לא הגיונית, לא מתקבלת על הדעת, שזה כבר כשלעצמו חילול השם גדול מאוד. אבל מכל מקום זו ההלכה וזה מה שהרב אומר, אז אני צריך לעשות, אבל להבין אני לא יכול להבין, כי זה לא דומה לשום דבר שאני רואה, זה לא דומה לשום זית שאני מכיר, ולא לשום זית שמישהו בעולם מכיר, כי אין זיתים כאלה. אני רוצה גם להמחיש את העניין. לפי אלה שאומרים שצריכים להכפיל את השיעורים על פי דברי הנודע ביהודה והגר"א ואחרים, מיוחס לחזון איש, אם כי דעתו של החזון איש ברורה פחות ממה שחושבים, יש לפחות שלוש מסורות בדיוק מה החזון איש באמת חשב ועשה להלכה למעשה, מ-17 סמ"ק ועד 60, שזה טווח גדול מאוד, על פי עדות מפורשת הוא חילק, כמו שהרב ליאור אמר, מצה בגודל בנפח של 17 סמ"ק, לפי דברים אחרים שהוא עצמו כתב זה יוצא 30, לפי דברים אחרים שנאמרו בשמו באופן מפורש 60, קשה לדעת מה החזון איש באמת אמר. אבל מי שטוען ששיעורו של כזית הוא 60 סמ"ק, משום שזה אמור להיות חצי ביצה והביצים קטנו וצריך להכפיל, אז זה מגיע ל-60 סמ"ק, והזית הממוצע הבינוני בימינו, מזן הסורי לפחות, הוא 3 סמ"ק, אנחנו מדברים אם כן על הכפלה של פי 20. אז אני שואל אתכם, כל אחד ואחד יהרהר בליבו האם הוא מאמין באמת שהיו פעם בעולם זיתים גדולים פי 20 ממה שאנחנו רואים בעינינו היום.
האם יש מישהו באולם הזה, בבית הכנסת הזה, או בעולם כולו, שמסוגל להאמין לסיפור שכזה? עכשיו, כאשר אומרים לי ילד למשל, או סתם יהודי ברחוב, דע לך, נכון, אלה הזיתים שאתה רואה היום, אבל פעם היו זיתים כך וכך. האדם חייב או להניח שבאמת העולם היה פעם משהו אחר לחלוטין ממה שאנחנו מכירים, וזוהי כשלעצמה, זו תפיסה בלתי רציונלית לחלוטין. זאת אומרת, תפיסת העולם היא צריכה להיות בלתי רציונלית, צריכים להניח כל מיני הנחות מוזרות ביותר, על גודלם של אנשים ועצים ופירות וכל לפני כך וכך שנים. ואנחנו כמובן נשמע עוד מעט מפרופסור מרדכי כסלו, מכובדנו, הרבה ראיות והרבה אינפורמציה בקשר לכך, ומדוע אנחנו יכולים לקבוע מסמרות בדבר, איך היו הזיתים לפני 2000 שנה גם כן. אבל מעבר לכך, אדם חייב או להניח שהעולם הוא היום שונה בתכלית מכל מה שהיה בעבר, ואם כן, אין שום מדד לשום אחיזה במציאות בדברי חכמים, כאשר הם אמרו ביצה, מי יודע על מה דיברו? אולי דיברו על משהו בגודל מלון, וכי אם כזית זה ביצה, אז אולי ביצה זה בגודל מלון וכו' וכו'. כלומר, כל התורה, כל התפיסה, כל ראיית המציאות משתבשת. דבר אחד. דבר שני, אדם חייב להסיק מתוך כך שהעולם הוא כפי שהוא, וההלכה זה משהו וירטואלי, אין שום קשר. כלומר, זו תפיסה אחרת אפשרית, ואני שמעתי את התפיסה הזו מאנשים מסוימים, שבאמת זיתים הם כפי שהם, למשל, אבל הזית ההלכתי הוא כך וכך. כלומר, יש מציאות, יש זית של מציאות, ויש זית של הלכה, ולא אמור להיות שום קשר ביניהם. יכול להיות זיתים וירטואליים של 60, 20, 30, כמה שתרצו, ויש זיתים במציאות שאוכלים. ומישהו, מה פתאום שצריך להיות קשר בין שני הדברים? זה בכלל לא תפיסה הלכתית. כך אמר לי בפירוש מישהו ששוחחתי איתו בנושא הזה. אמר לי, בכלל, מה אתה מערב מציאות של זיתים? שאלה של כזית, איך זה נוגע בכלל? ממילא ההלכה מתעוותת, התורה כולה מתעוותת, וצריכים להניח ולהבין שההלכה לא אמורה להיות קשורה בכלל למציאות. ההלכה צריכה להיות וטוב לה כך ויפה לנו כך, שההלכה תהיה מנותקת מכל מציאות, ולא רלוונטית. אלא מה? כתוב בספר שצריך לאכול, אז נאכל, אבל אנחנו תמיד נשאר עם הצלקת הזאת בלב, אם אנחנו נאמין לדברים האלה, אם נחשוב שזה נכון, וכך התורה צריכה להיראות, אז תמיד יישאר איזה חלל בלב, בתוך הלב פנימה, אצל כל אחד, כל אדם נורמלי שחושב וישר עם עצמו ועם אלוהים, שהוא מבין שמשהו פה השתבש, משהו פה לא יכול להיות. ומי שישמע דיון שכזה, אדם מה בין החוץ, אדם שהוא לא יהודי או מי ששונא את תורת ישראל ושומע דיונים כאלה, יכול רק לקחת מכאן תחמושת מאוד מאוד יעילה למטרות שלו, כדי להוכיח, תראו כמה מוזרה, בלתי הגיונית, בלתי רציונלית, מנותקת מכל מציאות, אותה תורה שהיהודים הדתיים שומרי התורה במצוות. תראו, בוא תשמע מה הם דנים, הם מדברים על זיתים ששישים סמ"ק. אנחנו צריכים לחשוב על הדברים האלה לפני שאנחנו נותנים לדעות האלה להיכנס לבית המדרש. כי הנזק הנגרם באופן עקיף לתפיסה שלנו ושל ילדינו, של מכרנו, של החברה כולה, של היהדות התורנית, הנזק הוא עצום. נעבור עכשיו לדבר הרב קוק. בעמוד 8, בדלת, עוד דלת, הרב קוק מדבר בכמה וכמה מקומות על התחדשות והעמקת התורה והמדע בארץ ישראל. המקור המוקדם ביותר שמצאתי מדברי הרב קוק נכתב עוד ביותו בחוץ לארץ, בתרנ"ח, 1898. וכך הוא כותב לגבי חידושים ש... יהיו בהכרח בעתיד כאשר נשוב לארץ ישראל ונתחיל להתארגן מחדש, נקרא לזה כך, כפי שתכף הרב קוק, נראה שהרב קוק בעצמו אומר. אז מקור אחת אומר הרב קוק, זה מודפס באוצרות הראייה שהוציא לאור מורי הרב משה צוריאל.
כל מי שאומר שכל הדינים והחומרות שאנו נוהגים מסיבות רבות, מהם מפני ספקות של גרסות בתלמוד, ומהם מפני רפיון הכוחות שנדלדלו בהמשך זמן הגלות הארוך. כמו כל הדברים שאין לנו בקיאים בבדיקה, אתם זוכרים מה שראינו באותו כתב יד של אותו חכם אשכנזי שהיה בארץ ישראל, שאמר שאני, עכשיו שאני ראיתי, אני יודע מה זה זית, או כמו שהרביה כתב, אנחנו לא בקיאים בזיתים. אז פה הרב קוק מדבר בדיוק על דברים כאלה, דברים שבגלות לא היינו בקיאים בהם, ופה ניתן להיות בקיא בהם. כל מי שאומר שאותם הדברים הם הקבועים בישראל לעד לעולם, כמו שגוף עיקר תורה הקדושה, שהיא קבועה, אינו אלא טועה. ואז הוא ממשיך ומסביר את הנקודה הזו, שמי שבא לתקן ולחדש את הדברים לשם שמיים לאורה של תורה על פי האמת, הוא בוודאי אין לדון אותו אלא לכף זכות. אבל אני לא מעריך כיוון שצריכים לקצר, אז אני עובר למקור מספר 2. במקור מספר 2 אומר הרב קוק, וזה מודפס באורות, עמוד עין זין, אומר הרב קוק בפירוש על תקופתנו, כבר על תקופתו, הדברים נכתבו לפני כ-100 שנים, הננו מוכרחים להרגיש שאנו נולדים מחדש. מתחתית המדרגה הננו הולכים ונוצרים עוד הפעם כימים מקדם. ומה זה אומר באופן מעשי? אומר הרב קוק, כל הרכוש הרוחני, דהיינו התורה, כל מה שיש בתורה, התפיסות התיאולוגיות והתפיסות ההלכתיות, כל הרכוש הרוחני של העבר הולך ונבלע לכאורה במקורו, ויוצא הוא בפנים חדשות, מקוטנות הרבה בחמותן, אבל רעננות מאוד ועלולות לצמיחה גדולה, מלאה חיים עזיזים באיכותן, וכו' וכו'. הרוח שמאחורי הדברים של הרב קוק היא ברורה. הרב קוק הבין יפה שתורת ארץ ישראל אינה יכולה להיות בשום פנים ואופן העתקה של תורת חוץ לארץ, תורת הגלות. תורת הגלות, אפילו לגלות, לא תמיד הייתה טובה, אבל זה מה שהיה, כמו שאומרים אצלנו, זה מה יש. אם לא יודעים מהו זית למשל, ניקח את הדוגמה שלנו, אז צריכים להניח שהוא כחצי ביצה, שליש ביצה, קצת פחות, קצת יותר, לא ברור. וכן בעוד בעוד המון המון דברים. אבל כאשר אנחנו חוזרים לארץ ישראל, הכל באמת צריכים לשבת והכל לעיין, לבדוק, לרענן את המערכת. בקשר למדע וידיעות שאנחנו יכולים לקבל ולדעת מעולם המדע והמחקר, אומר הרב קוק מספר 3 לפניכם, זה בסוף ספר עד היקר, זה נדפס במאמר דרישת השם, אומר הרב קוק, כל מה שיחסר לאדם מחוכמות העולם, נגד זה יחסר לו 10 מונים מן התורה, כך אמר רבנו הגר"א לנאמני ביתו. זה דבר ידוע שכך הגר"א אמר באמת. והרב קוק מאמץ את הדברים. ואנחנו רואים במו עינינו כמה שהדברים נכונים. מי שיחסר לו חוכמות העולם וידיעות העולם והמציאות, אפילו שיעור כזית לא יוכל לעמוד עליו באמת ובתמים ולכוון לאמת. ואנחנו מסיימים בעוד 3 מובאות קצרות מדבר הרב קוק, בקבצים מכתב יד קודשו של הרב קוק שנתפסו לפני כ-10 שנים, בחלק ב', סעיף 67, כתוב, בכלל דעת השם היא גם כן דעת כל המציאות לאמיתתו, להכיר את המציאות לכל סעיפיה, כפי יכולת לאדם. כלומר, לא לחיות בעולם של דמיונות ומושגים וירטואליים, אלא להכיר את הדברים במציאות. על כן, דעת הטבע לכל סעיפיה, גיאוגרפיה והתכונה, הרפואה וחוכמת הנפש, תכונות העמים וכל הנלווה להם, הכל הינם מכלל דעת השם. והם עצמם אהבת השם הם. ומביאים גם כן לאהבה העליונה, הזכה בכללות האנושות. האנושיות, אבל אנחנו היינו אומרים האנושות. וכל מה שיהיה המחקר יותר חופשי, צריך לומר יותר חופשי, יש בו יותר משום דעת השם ויותר מביא אליו. הרב קוק פה מדגיש שאין מה לפחד כלל ממחקר. ככל שהמחקר הוא אמיתי, הוא מעמיק וחופשי יותר, נגיע יותר לאמת, ככה תגדל דעת השם ואהבת השם, אליבא דאמת. ולא כפי אלה שחושבים שצריכים לפחד מהדעת ומן המחקר ומן הידיעות, מן המציאות.
וזה מה שהרב קוק אומר במספר 5, גם כן מאותו קובץ של כתב יד, שם הוא כותב, כשפורצים גדרים של דורות הקודמים שעמדו נגד התפשטות החוכמות בישראל, הוא מתכוון לאותם רבנים באירופה שדיברו נגד ההשכלה, נגד ידיעות, נגד המדע וכו', כאשר עושים זאת לשם שמיים, מאירים על ידי זה אורו של משיח, הנקרא בן פרצי, כלומר שהוא פורץ את הגדרים ומשנה ומחדש. ולסיום, אני מצטט מספר 6 מדברי הרב קוק, גם כן מאותו ספר נפלא, מאותו קובץ כתב יד, שיצא לפני כ-10 שנים, בעמוד קי"ט, שם הרב קוק אומר, בעקבה דמשיחה, כלומר בדורות שלנו ממש, לא יתוקן העולם, כי אם על ידי שיתפשטו החוכמות בישראל. כלומר, כלל החוכמות, על ידי ההשתדלות של צדיקים. על צדיק שאינו משתדל בתיקון זה, עתיד ליתן על זה דין וחשבון. נקווה לעזרת השם שנהיה כולנו, אנחנו וצאצאינו, מאותם צדיקים שדורשים ומבקשים, ואכן מרחיבים את הדעת, את הידיעות, ודורשים את התפשטות החוכמות בישראל, ונזכה באמת לראש המשיח. אמן ואמן. תודה רבה, יישר כוח לכבוד הרב.